אני כאן מול הכנסת במחאה למען החולים, ודוקטור יהודה ברוך הוא היחיד שאחראי על מתן האישור לקנאביס רפואי, והוא שוב נמצא בחו"ל, ולכן החולים שזקוקים לטיפול לא מקבלים מענה, לא ממשרד הבריאות, לא מיהודה ברוך ולא ממקבלי ההחלטות בכנסת. לא נותנים לי לפתוח אוהל, לא נותנים לקיים את המחאה כמו שצריך, והייתי צריך כל יום למצוא מקום לישון על מנת לבוא לפה כל בוקר בשביל להמשיך את המחאה למען החולים. לכן אני החלטתי שאין לי מה לעשות פה יותר, בגלל האבסורדיות שהכנסת יוצאת לפגרה לחודש ממחר. ובעיניי זה בושה וחרפה שמזניחים את החולים ללא מענה ומונעים מאיתנו את הטיפול, וכבר יותר מ2.5 רק מדברים ולא מתקדמים לשום מקום לטובת החולים.